אז ערב טוב לכולם, אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו למפגש החשוב הזה שארגנה עמותת ענבר ובשיתוף פעולה במרכז הרפואי שיבא והרופאות המכובדות והמהממות שהצטרפו אלינו הערב. אז ותודה כמובן ל-GSK על התמיכה במפגש הזה. הערב אנחנו נדבר על מעורבות כלייתית בזאבת, בלוקוס נפריטיס. נתחיל את המפגש הזה היום עם הרצאתה של מרצת מבוא של פרופסור לידר, שתציג את הנושא. פרופסור לידר היא מנהלת היחידה הרמטולוגית בשיבא, ואחר כך אנחנו נמשיך עם שיח פתוח שלפרופסור לידר הצטרפו דוקטור פזית בקרמן ודוקטור אורית ארמן, מכיוון שאני לא עושה עוול לאף אחת מהבנות, ואנחנו נדבר על הנושאים שבעצם החשובים האלה. פרופסור לידר תוביל את השיח, ובסוף אנחנו נותיר זמן לשאלות. אתם מוזמנים להעביר בצ'אט שאלות, העבירו לנו חלק מהשאלות, ואתם מוזמנים להמשיך להעביר שאלות, ואנחנו נרכז את השאלות ונותיר זמן בסוף לשאלות, שלחלקן אנחנו נוכל לענות, ולשאר אנחנו נענה בהמשך. אז אני מעבירה את השרביט אלייך, ותודה רבה ותודה מראש לפרופסור לידר, ובהצלחה. תודה רבה לכולם, וערב טוב לכולם. אנחנו מבטיחה שלוקוס זה מחלה שמערבת לוקות בה בעיקר נשים, ודיברנו על זה שיש היום משחק של המונדיאל, אבל אנחנו בעד שוויון, ולכן כולם יגיעו בזמן. אני רגע אנסה לשתף מסך. חושבת שזה קצת... טוב, רואים את המסך שלי, נכון? כן, מצוין. יופי, טוב. אז אנחנו באמת נדבר היום על זאבת, על לופוס, וניתן דגש ללופוס נפריטיס. אני שמחה שמצטרפות אליי דוקטור פזית בקרמן, שהיא מנהלת המכון לנפרולוגיה ויתר לחץ דם בשיבא, ודוקטור אורית הרמן, שהיא רופאה בכירה במכון, ואני מנהלת את היחידה הרומטולוגית. ולופוס היא מחלה רב-מערכתית, ולכן הטיפול וההתייחסות אליה היא רב-תחומית. אני אתן הקדמה קצרה על לופוס. למעשה חשבתי שאנחנו נדבר על 17 דברים שיכול להיות שאתם יודעים על לופוס, אבל אם לא, אז כדאי שתדעו. וזה איזשהו מבוא קצר, לא בהכרח כל הדברים החשובים, ויכול להיות שחלקם אפילו טריוויאליים, אבל זה ישים את המחלה שאנחנו רוצים להתייחס אליה על השולחן, ושנהיה כולנו ככה קצת יותר מודעים. אז לופוס היא בעצם המחלה הקלאסית, המחלה האוטואימונית הרב-מערכתית הקלאסית. אנחנו יודעים שבדרך כלל התאים של מערכת החיסון מגנים עלינו, הם מפטרלים בגוף, הם מזהים תאים סרטניים, מזהים וירוסים, מזהים תאים זקנים, תאים מתים, ומפנים את כל התאים האלה, וכך מערכת החיסון שומרת עלינו בריאים ככל שניתן. במצבים של מחלות אוטואימוניות, מערכת החיסון, היכולת שלה להבדיל בין גורמים זרים שאותם צריך לסלק, אותם צריך לתקוף ואותם צריך לפנות, לבין היכולת שלה להבדיל, לזהות את הסלף, לזהות את העצמי, את התאים הבריאים שלי, יש כאן איזשהו שיבוש במערכת החיסון, ולכן התאים של מערכת החיסון למעשה תוקפים את הגוף, ובלופוס הם יכולים לתקוף כל מערכת ומערכת. זה יכול להיות גם את האור ואת המפרקים שהם מאוד שכיחים בלופוס, וזה יכול להיות גם איברים פנימיים, והכליות זה אחד מאיברי המטרה הקלאסיים בלופוס, ולכן אנחנו מייחדים להם את המפגש היום. אז שוב, אנחנו יכולים לראות פה מחלה אוטואימונית, למעשה יש לנו תא לבן של מערכת החיסון, זה השוטר שאמור לפנות דברים שהם מזיקים, אבל פה מה שקורה זה שהתא הזה של מערכת החיסון תוקף פה את התאים של הגוף עצמו, מופרשים לפעמים גם נוגדנים, שהם מזהים את הגוף עצמו כתהליך שהוא זר, וזה משפעל את מערכת החיסון וגורם לתהליך הזיהומי, הדלקתי הזה, האוטואימוני. התסמינים של לופוס הם תסמינים שיכולים להיות מאוד עמומים. לא תמיד המחלה מתפרצת בצורה
מאוד דרמטית. התסמינים יכולים להתווסף במשך הזמן, יכולים להיות תסמינים מאוד קלים של חום נמוך, של עייפות, של קצת תשישות, אנחנו יכולים לייחס את זה לכל מיני אירועים שקורים לנו בחיים, לוקח זמן עד שאנחנו מייחסים את זה או חושבים שמדובר במחלה, לפעמים יש קצת כאבי מפרקים, לפעמים יש רגישות לשמש, לפעמים קצת נשירת שיער, כל מיני דברים שמתרחשים בחיים גם לא בחולים עם מחלה אוטואימונית, לפעמים במצבים של סטרס. אז התסמינים הם יכולים להיות מאוד עמומים, ולפעמים הם מערבים מערכות שאנחנו לא בהכרח קושרים אותם דווקא ללופוס. יכול להיות שיש מעורבות של האור ושל השיער, כפי שאמרתי, פתאום נשירת שיער, יכול להיות שיש שינויים קוגניטיביים, כלומר שיש פתאום בעיות של ריכוז וזיכרון, יכול להיות שיש דברים חמורים יותר, כמו התקפים פסיכוטיים, או התכווצויות, אירועים של אפילפסיה, יכולה להיות מעורבות ריאתית בלופוס, עם כאבים בגלל מעורבות של קרום הריאה, יכול להיות תסמין דלקתי, לא זיהומי בריאה, אבל עם תלונות של כאב, של שיעול, של קוצר נשימה, יכולה להיות הפרעה בספירות הדם, אנחנו לפעמים רואים אנמיה קיצונית, יש מטופלת שלנו לא מזמן שהגיעה לחדר מיון עם המוגלובין של 4, בגלל הרס של תאי דם על רקע התהליך האוטואימוני, יכולה להיות מעורבות של הלב, של המפרקים, של השרירים, וכמובן של הכליות. ככה שזו מחלה רב-מערכתית, ואנחנו לא, ממטופל שואל את עצמו על מה הוא צריך לעקוב, אנחנו למעשה קשה לתת את הכלים, משום שצריך לעקוב על הכל. כל מערכת ומערכת למעשה יכולה להיות מעורבת, והביטויים, יש משרת גדולה מאוד של ביטויים. הכלל הוא שבמרבית האנשים יש מידה מסוימת, או יש שכיחות גבוהה, של תפרחות ושל כאבי מפרקים. אבל שוב, זה לא ספציפי ללופוס, וזה לא חייב להופיע בלופוס. כאן אנחנו רואים את הפריחה הקלאסית של לופוס, ששוב, היא לא קיימת בכל המטופלים, זו נקרא פריחת פרפר. אתם רואים שלמעשה יש לנו את הכנפיים של הפרפר על הלחיים, ובדרך כלל יש גם איזשהו אזור אדום על גשר האף, אבל יש כאן אזורים שהם ספרד, שהם מוגנים, למשל האזור הזה בשפה התחתונה הוא לא מעורב, בשעה שאם בן אדם נשרף בשמש, אז כל הפנים מודלקות, ככה שיש איזה שהם רמזים במראה, שמלמדים אותנו שאולי מדובר באמת בפריחה של לופוס. לופוס היא מחלה שתוקפת אותנו בדרך כלל בגילאי 15 עד 45, בשנות הפוריות, אבל אנחנו יודעים שלופוס אפשר להבחן בכל גיל, ואנחנו רואים שבחלק מהאנשים אנחנו מאבחנים אותם גם בילדות, יש בערך 10-20% מהחולים שמאובחנים לפני גיל 18, ויש גם לופוס שמאובחן באנשים מבוגרים יותר אחרי גיל 50. אתם יכולים לראות פה את הזנב של אנשים שמאובחנים בגיל 55, 65 ואפילו 75, ככה ש... העובדה שמישהו צעיר מאוד או מבוגר מאוד לא אומר שאין לו לופוס, אבל זה מוריד את השכיחות או את הסבירות שמדובר בלופוס. בארץ אנחנו פחות נתקלים, אין רב גזעיות, יש לנו דברים אחרים, אבל במדינות שיש אנשים שהם יותר אפרו-אמריקאים, למשל בארצות הברית, אז אנחנו יודעים שאנשים מגזע אפריקאי, יש להם נטייה גבוהה יותר לחלות בלופוס, וגם הלופוס שלהם נוטה להיות קשה יותר. גם האוכלוסייה האינדיאנית, ה-Native Americans בארצות הברית, גם שם יש יותר לופוס, ולופוס שנוטה להיות קשה יותר. גם באוכלוסייה ההיספנית יש יותר לופוס, וזה למשל האוכלוסייה הלבנה, ששם האחוזים הם נמוכים יותר. בארץ, בגלל שהאוכלוסייה אצלנו היא בעיקר לבנה, יש לזה פחות משמעות לנתון הזה. לופוס זה מחלה שאוהבת נשים, היחס בין נשים לגברים זה 9-1, המחשבה היא שכנראה להורמונים יש, זה לא כנראה, בוודאות להורמונים הנשיים יש אפקט, מרבית המחלות האוטואימוניות לוקות בהן יותר נשים, יש מחשבה שהאסטרוגנים משפיעים על התאים של מערכת החיסון ועושים איזושהי הטיה לכיוון של תאים שהם יותר אולי תוקפים בהקשר הזה ומעוררים את התהליכים האוטואימוניים. אז כשיש תסמינים או כשיש חשד ללופוס, צריך ללכת לאנשים שהם מומחים בלופוס, ומי שמרכז בדרך כלל את הטיפול במחלה הזו,
את האבחון ואת הטיפול בהמשך הם הרומטולוגים, אבל לופוס, כפי שאמרנו, היא מחלה רב-מערכתית, כאן אנחנו בעצם עושים דיון עם נפרולוגיות, עם רופאות שמומחיות, שתחום ההתמחות שלהם זה הנושא של הכליות, ואנחנו יודעים מה שלפעמים, וכפי שציינתי, לופוס בהחלט יכול לערב כליה, והכליה היא עבר מטרה מאוד משמעותי, ויכול לגרום לנזק משמעותי. ולכן חשוב שיהיו נפרולוגים בתמונה. אם יש לנו מעורבות של הלב, אז יש קרדיולוגים בתמונה. כשהאור מעורב, יש הרבה פריחות, פריחות מציקות, קיבים, אנחנו מערבים דרמטולוגים. יכולה להיות גם מעורבות ריאתית וכן הלאה. ככה שהטיפול הוא טיפול רב-מערכתי, כשהנושא של הנפרולוגיה הוא בהחלט במרכז, באותם מטופלים שיש להם גם מעורבות כלייתית. יש מבחן שאנחנו תמיד מדברים עליו, שזה בעצם בדיקת ה-ANA, האנטי-נוקלר אנטיבודי, שזה בעצם בדיקת הכניסה בשאלה של לופוס. מה זה בעצם בדיקת ה-ANA? כפי שהראיתי, יש נוגדנים שתוקפים את הגוף, שיודעים להתחבר לתאים תקינים בגוף ולגרום להם להרס. אם אנחנו לוקחים פה פלטה ושמים עליה תאים תקינים, ומדגירים אותה עם דם מהדם שיש לו לופוס, אז הנוגדנים שיש פה בדם יתחברו לתאים האלה, ואנחנו נראה איזושהי תגובה. התגובה הזאת היא בעצם תגובה של ANA חיובי, וזה יכול לבוא לידי ביטוי בכל מיני צורות, ויש צורות שאופייניות יותר ללופוס. ככה ש-ANA היא סוג של בדיקת כניסה, והיום בגלל שהבדיקה הזו היא כל כך טובה, זה קריטריון שאנחנו כמעט לא נאבחן מישהו עם לופוס, אם אין לו ANA חיובי. מצד שני, ANA חיובי הוא לא אומר שיש לאדם לופוס, יש ANA חיובי גם באוכלוסייה הכללית, גם ככל שאנחנו מזדקנים הסיכוי ל-ANA חיובי עולה, מעצם זה שיש כל מיני שינויים של מערכת החיסון בגוף. ולכן זו בדיקה שהיא די הכרחית, אבל היא לא בדיקה בלעדית להבחנה של לופוס. ההבחנה של לופוס היא הרבה יותר מורכבת, ולכן צריך אנשים שהם מומחים בתחום של לופוס, היא הבחנה רב-מערכתית. פה אני רק בשביל לסבר את העין, שמה את השקופית של הקריטריונים ההבחנתיים של לופוס, לפי הקריטריונים החדשים, זה ה-European League Against Rheumatism וה-American College of Rheumatology. שוב, כפי שאמרתי, בדיקת הכניסה היא בדרך כלל ANA חיובי, אבל אחרי זה יש אנשים שיש להם ביטויים באור, יש אנשים שיש להם ביטויים במפרקים, אנשים עם ביטויים נוירולוגיים, אנשים עם סרוזיטיס, שבהם הקרומים נפגעים, למשל, הקרום של הריאה, הקרום של הלב, הפרעות במערכת הדם, ירידה בספירות הדם, כל מיני דברים אחרים, כל מיני נוגדנים נוספים שיכולים לגרום לקרישיות יתר, ואתם רואים פה את המרכזיות של הכליה בלופוס, אדם שיש לו הפרשת חלבון מעל לחצי גרם ב-24 שעות, ואנחנו עוד מעט נדבר על זה, הוא בעצם, אנחנו, אם אין לנו סיבה אחרת ואנחנו מייחסים את זה ללופוס, זה כבר נותן לו ניקוד גבוה, וגם אם יש ביופסיה שהיא אופיינית ללופוס. ככה שאנחנו רואים שההבחנה של לופוס היא הבחנה רב-מערכתית, ואנחנו למעשה אוספים את הנתונים מכל מערכת ומערכת לצד הנוגדנים, וכך אנחנו עושים את ההבחנה. ולפעמים ההבחנה לוקחת זמן, משום שלפעמים יש לנו רק ANA חיובי ותסמינים שהם לא ספציפיים, ורק במרוצת הזמן מתווספים תסמינים. אנחנו מצד אחד רוצים לעשות הבחנה מוקדמת, מצד שני אנחנו צריכים להיזהר לא לעשות אבחון יתר של לופוס, משום שאז אנחנו נדון אדם שלא דורש טיפול, לא בסטרואידים ולא בתרופות אחרות שעושות דיכוי מסוים או ריסון מסוים של מערכת החיסון. חשוב מאוד לעשות כאן הבחנה שהיא נכונה ומדויקת, ולעשות גם הערכה של האיברים השונים שמעורבים במחלה. פה אני שוב מדגישה את החשיבות של הכליה בלופוס, גם בנושא של האבחון. שוב, קשור לאבחון, אמרנו כאבי מפרקים, נשירת שיער, פריחות באור, כל אלה הם לא ספציפיים ללופוס. אנחנו צריכים לוודא שהתסמינים, שהפריחה היא פריחה אופיינית של לופוס, לפעמים אנחנו נעשה ביופסיית אור בשביל לאשש את זה, אנחנו צריכים להיות בטוחים שהנשירה היא נשירה אופיינית, אנחנו צריכים לראות שהביטוי בלב הוא מתאים ללופוס, אנחנו רוצים לראות את הנוגדנים האופייניים ללופוס, ה-ANA, בדיקת הכניסה, אבל יש נוגדנים ספציפיים יותר, ולכן ההבחנה הרבה פעמים נעשית בזמן ובמרחב, ואנחנו צריכים לשים לב, למשל, מטופלים עם פיברומיאלגיה, אפשר בקלות
לחשוב שיש להם לופוס. אמרנו, ANA חיובי גם באוכלוסייה הכללית, בערך ב-16% מהאנשים באוכלוסייה הכללית. אם מגיעה מטופלת עם פיברומיאלגיה, שמתלוננת על הפרעות ריכוז, על נשירת שיער, על כאבי מפרקים, יש לה ANA חיובי, ואנחנו נמהר לתת לה כותרת של לופוס, אנחנו נתחיל לטיפול בסטרואידים, נתחיל לטיפול בפלקווניל, בתרופות נוספות שאנחנו נותנים בלופוס, וזה מיותר, זה לא ישפר את התסמינים שלה, וזה טיפול שהוא, כמו כל טיפול תרופתי שלא ניתן באינדיקציה נכונה, בהחלט יכול לגרום לנזק. ולכן אנחנו צריכים להיזהר, לא לעשות אובר דיאגנוסיס של לופוס, לא להבחן ביתר לופוס, אלא להבחן באופן מדויק. מצד אחד אין טיפול שגורם לנו להחלים מלופוס, אבל מצד שני, אם אנחנו מטפלים טוב בלופוס, אז למעשה תוחלת החיים דומה מאוד לתוחלת החיים באוכלוסייה הכללית, כולל באנשים שיש להם מעורבות כלייתית, אם אנחנו מטפלים כמו שצריך ומגיעים למה שאנחנו קוראים לזה רמיסיה בכליות. ולכן שוב, חשוב לטפל, לזהות מוקדם ולטפל כמו שצריך, ושתהיה היענות טובה לטיפול בלופוס. יש לנו כל מיני תרופות בלופוס, ולכן לא צריך להשוות מה כל אחד מקבל, משום שהטיפול הוא מותאם אישית. הראיתי לכם שהמחלה היא מחלה רב-גונית, אין למעשה שני מטופלים שהם בדיוק אותו דבר. גם למי שיש פריחה באור, הפריחה היא לא בהכרח אותו דבר. ואם יש למישהו גם אור וגם כליה, אני אבחר טיפול שונה ממישהו שיש לו אור ומפרקים. ולכן אנחנו מדברים על דברים שהם כלליים. בכל המטופלים עם לופוס אנחנו אומרים להם המלצות שהן כלליות, להימנע מחשיפה לשמש, להתעמל, לא לעשן, העישון הוא גם מחמיר את המחלות האוטואימוניות וגם פוגע ביעילות של הטיפול התרופתי, במיוחד של הפלקווניל. אנחנו ממליצים לשמור על פעילות גופנית, על משקל גוף תקין, להקפיד על נושא של לחץ דם, של שומנים בדם, של סוכר בדם, משום של לופוס. אני מיד אזכיר בשקופית הבאה שבלופוס יש סיכון יתר לתחלואה של לב וכלי דם, בעצם לטרשת עורקים. ולכן חשוב מאוד לאזן את כל גורמי הסיכון שיכולים לתרום לעניין. ככה שיש דברים שאנחנו ממליצים לכל מטופלי הלופוס, ואחרי זה הטיפול הוא לפי חומרת המחלה, ויש לנו אופציות טיפוליות שונות. לופוס לרוב הוא מחלה סיסטמית, כפי שדיברתי, רב-מערכתית, שיכולה לתקוף כל איבר ואיבר, אבל אנחנו יודעים שיש גם לופוס שמוגבל לאור, זה נקרא בדרך כלל בצורת דיסקויד, כמו שיש לסיל, ורוב האנשים שיש להם מחלה מוגבלת לאור, רובם המחלה תישאר מוגבלת לאור, חלקם בערך 17% התקדמו, יש מקומות שאומרים שאפילו פחות, שרק 5% בערך מתקדמים למחלה סיסטמית. אבל כשיש לופוס באור, אנחנו עושים מערכה אם מדובר במחלה מוגבלת או במחלה סיסטמית, וגם אם אמרנו שיש מחלה מוגבלת, אנחנו נשארים עם שתי עיניים פתוחות ובודקים במשך הזמן הם מתפתחים תסמינים סיסטמיים. אנחנו יודעים שיש לופוס שנגרם על ידי תרופות, אז בדרך כלל מדובר בלופוס קל ובלופוס שהוא קצר טווח. ברגע שאנחנו מזהים את התרופה שגורמת לזה, אנחנו מפסיקים אותה ואנחנו בדרך כלל מצליחים להשתלט על הנושא הזה. אנחנו יודעים שלופוס שחלק יכולה להיות תופעה של ניאונטל לופוס או של תינוקות שנולדים עם בדרך כלל פריחות של לופוס, לפעמים הפרעה בספירות הדם, זה נובע מזה שהנוגדנים הרי עוברים מהאם לעובר, אז מצד אחד האימהות מעבירות נוגדנים טובים שמגנים ועל מערכת החיסון של התינוקות, ומצד שני לפעמים בנשים שהן חולות יכולים לעבור גם נוגדנים שגורמים למחלה, אבל קצרת מועד, משום שהנוגדנים, גם להם יש זמן מחצית חיים. הנוגדנים עצמם הם חלבונים, שעם הזמן מתפרקים, ולמעשה התופעות האלה חולפות. ככה שהתינוקות האלה, למרות שלא נעים לנו לראות את התינוקות עם הפריחה, אנחנו יודעים שזה משהו שהוא מוגבל בזמן, וכעבור כמה חודשים יחלוף. יש תופעה נוספת של נוגדנים שיכולים לעבור ולפגוע במערכת ההולכה של העובר, אבל זה נושא לשיחה אחרת. הזכרתי קודם שבלופוס יש לנו סיכון יתר למחלת הרשתית, מחלות לב וכלי דם, חלק מזה נובע מכך שיש לנו גורמי סיכון אחרים, זאת אומרת, אדם עם לופוס יכול להיות עם עודף משקל, יכול להיות עם שומנים בדם, עם יתר לחץ דם, עם סכרת, יכול לעשן, יש לו גם את הנטייה הגנטית שלו, ולכן חשוב לנו מאוד לאזן את כל גורמי הסיכון האלה, אבל הלופוס עצמו
יכול לגרום, בעצמו הוא מאיץ את הנושא של הטרשת בגלל התהליך הדלקתי, ולכן זה פוגע בכלי הדם ויכול לגרום לחסימות וצירויות שלהם. גם פגיעה בכליה תורמת לתהליך שהוא תרשתי, ולכן זה סיבה נוספת לאזן את למנוע ולשמור על הכליות במטופלים עם לופוס. ובעצם הדיבר ה-17 שלנו זה הנושא של המעורבות הכלייתית בלופוס. אנחנו יודעים שבערך 50% או יותר מ-50% מהאנשים עם לופוס, יש להם מעורבות כלייתית. המעורבות של הכליות יכולה להיות קלה, יכולה להיות כזו שהיא באה לידי ביטוי בצורה קלה יותר, ויש מעורבות כלייתית שהיא משמעותית יותר, עד הגעה לאי ספיקת כליות, צורך בדיאליזה וצורך בהשתלת כליה. היות והמעורבות של הכליה היא כל כך שכיחה בלופוס, היא בעצם תופעה מרכזית במחלה הזו, והיא תופעה שללא טיפול מתאים, זה מעורבות שללא טיפול מתאים, זה פוגע מאוד באיכות החיים של, של חולי הלופוס. היה חשוב לנו להבליט את זה היום, ובעצם לעשות את הדו-שיח הפתוח שאנחנו ננהל עכשיו, על מנת ללמוד מהי המעורבות הכלייתית בלופוס, ואיך אנחנו יכולים לזהות אותה בשלב מוקדם, ואיך אנחנו יכולים להשתדל להימנע מהנזק, ומה אנחנו עושים בעצם על מנת להימנע מהנזק הכלייתי בלופוס. אז אני אשמח לפתוח את הדיון עם שתי האורחות הנפרולוגיות שלנו, דוקטור פזית בקרמן ודוקטור אורית הרמן, ואני אשמח אם תוכלנה לענות לי, ואני אשאל חלק מהשאלות, ונתקדם הלאה, אם יש דברים שגם אתן תרצנה להוסיף בהקשר של לופוס נפריטיס, של מעורבות כלייתית של לופוס. חשבתי שנתחיל, בעצם בזה אני נראה את זה בהמשך, אבל אולי אם תוכלנה לומר קצת על המבנה ותפקוד הכליות בלופוס, צירפתי פה איזה תמונה שמצאתי בטח בוויקיפדיה או משהו כזה, שאולי תוכלו לבאר לנו אותה ולהסביר לנו בעצם מהי הכליה הזו, שמה אנחנו צריכים אותה, יש לנו שתיים. אז אורית או פזית, מי יכולה לעזור לנו? ערב טוב לכולם. אז כמובן יש לנו שני מבנים שיושבים ככה באזור האחורי של, מאחורי קרום הצפק, באחורי הגב. הכליות עם סדר גודל של כ-10 סנטימטרים, המבנה שלהם למעשה מורכב משני מבנים גדולים שנתייחס אליהם, האזור של הקורטקס והמדולה. כל מבנה תפקודי של הכליה למעשה, ומה שרואים בציור הימני, זה ההתחלה של, זה למעשה נפרון, זה אוסף של כלי דם מאוד מאוד קטנים שלמעשה מהווים סוג של מסננת. המסננת הזאת היא סלקטיבית, כלומר היא לא מעבירה באופן גורף את כל, את כל מוצרי הדם, ומבצעת איזשהו סינון ראשוני. הייצור של הפילטרט הזה, התסניד הראשוני הזה, נאסף דרך הטובולים של כלים, צינורות שמובילים את, את השתן, ודרכה מתבצע עוד תהליך של שחלוף של חומרים, דיוק של נוזל השתן, שבסופו של דבר מתווסף לכדי הצינורות הגדולים של מערכת השתן, ומתנקזים בסופו של דבר לכיס השתן. כשאת כל התהליך, את כל התהליך הזה מלווים כלי דם שמאפשרים את המעבר הזה ואת הדיוק הזה של תחולת, של תחולת השתן. בעצם אני אוסיף, בעצם הכליות הן מין מסננת גדולה ומתוחכמת, שכאשר היא לא מתפקדת, לא מפונים רעלים,
מהגוף בצורה מספקת, והתפקידים של הכליות נעים על פני טווח שלם של איזון נוזלים ואיזון לחץ דם ואיזון מלחים ובקרה הורמונלית על כל מיני דברים שקורים בגוף, מרמה של הורמונים שמשפיעים על לחץ דם ועד הורמונים שקשורים כמו ויטמין D שמשפיעים על מאזן של ויטמין D, וברגע שהכליות מפסיקות לעבוד אז כל הדברים האלה נפגעים. אבל, וזה האבל הגדול, אנחנו יודעים לספוג אחוז די גבוה של ירידה בתפקוד הכליות בלי שאנחנו מרגישים שום דבר. ירידה של 10% ו-20% ואפילו 50% בתפקוד הכליות, רוב האנשים ירגישו בדיוק אותו דבר. בניגוד לכל הדברים שפרופסור לידר הזכירה, ברבים מהדברים שהזכירה בהרצאה המצוינת שלה, כמו פריחה וכאבי פרקים, כל מיני דברים שברגע שמתחילים מיד רואים אותם, הכליות הן נחבאות. אם אנחנו לא נחפש, אז אנחנו לא נמצא. וככל שנמצא את זה יותר מוקדם, יותר טוב, על זה אנחנו נדבר עוד מעט, אני מניחה. ולכן חשוב, החיפוש הזה הוא חשוב. זה, זאת אומרת, אני חושבת שזו נקודה משמעותית מאוד, שהפגיעה הכלייתית היא פגיעה שקטה, בשעה שאנשים יכולים לבוא אלינו בגלל נשירת שיער בדרמה גדולה, הם לא ירגישו את הפגיעה בתפקוד הכלייתי, למרות כל התפקידים המרכזיים של הכליות שהזכרתם, הם למעשה לא מרגישים שום דבר, ולכן אנחנו באופן אקטיבי צריכים לחפש את המעורבות הכלייתית. אז אני אשמח אם תאמר לנו מה אתם מחפשים, זאת אומרת, אם מגיע אליי חולה שיש לופוס ואני מפנה אליכם, מה אתם מחפשות כשאין לו תלונות ותפקודי הכליה שלו בבדיקות דם תקינים? האם זה אומר שאין לו לופוס, שאין לו מעורבות כלייתית של לופוס, או מה בעצם מתחילים לעשות באותו שלב? אז למעשה מה תפקוד כלייתי, קודם כל תפוקת שתן, מתן שתן באופן סדיר לא מבטיח לנו היעדר פגיעה כלייתית, ודבר השני, תפקודי כליה תקינים כמו שמשתקפים בערכי קריאטינין בבדיקות הדם, גם כן לא מחייבים היעדר מחלה. כמו שציין פרופסור לידר, כמו שההסתמנות החוץ כלייתית במחלה הזאת היא מאוד מאוד מגוונת, גם הפגיעה הכלייתית יש לה דרגות שונות והסתמנויות שונות. כאשר התפקודי כליות, כמו שאנחנו קוראים להם, הקריאטינין, הם תקינים, אנחנו עדיין צריכים להעריך את השתן. והדרך שלנו לעשות את זה היא שתי דרכים מרכזיות, שזה סטיק שתן או הסתכלות במיקרוסקופיה על השתן, לראות האם יש משקע שתן פעיל, האם אנחנו רואים תאים או גלילים שמרמזים לנו על פעילות של מחלה. והדבר השני שאנחנו צריכים להעריך זה ההפרשה של חלבון. זה בעצם דברים שצריך לבדוק באופן אוטומטי בכל מטופל, בהתייצגות הראשונה שלו בלופוס, לאורך המעקב, וכמובן כאשר יש התלקחויות, כי התלקחויות יכולות להיות שונות באופיין. אמנם מרבית מטופלות הלופוס שמפתחות לופוס נפריטיס עושות את זה בחמש שנים הראשונות אחרי ההבחנה, אבל לא רק, תמיד יש יוצא דופן, כמו שמרב הזכירה את המטופלים המבוגרים, אני זוכרת בתור מתמחה בפנימית, גבר בן 84, שהובחן לראשונה עם לופוס, אז תמיד יש את המצבי קיצון ואנחנו מחפשים גם אותם. אז אנחנו עוקבים בכל התלקחות, לא משנה מתי היא קרתה מתחילת המחלה, ומסתכלים כמו שדוקטור הרמן אמרה, הן על תפקודי הכליות, הן על הפרשת חלבון בשתן, והן על מידת הפעילות הדלקתית של השתן, לפי כדוריות המדומות, לפי איך שהשתן נראה. וזה מרמז לנו שמשהו קורה בכליות, זה עדיין לא אומר לנו מה. ולדעת בדיוק מה זה קריטי, כי הטיפול נקבע לפי המה הזה. כי יכול להיות שיש טיפה לחלבון בשתן, ויש דלקת מאוד קלה, שאנחנו רק עוקבים אחריה ומטפלים בה באמצעים יותר פשוטים. ויכולה להיות דלקת מאוד משמעותית, וזה דורש טיפולים יותר
אגרסיביים, כדי לדכא את הדלקת הזו כמה שיותר מהר. ובשביל זה אנחנו צריכים לעשות ביופסיית כליה. זהו, זה באמת רציתי להתקדם לנושא הזה. אני רק רוצה אולי להדגיש, כמו שבעצם מה שאתם אומרים, שאת החלבון בשתן, את הדם בשתן, שמרמז על פגיעה כלייתית, אנחנו לא בהכרח רואים במצבים קיצוניים. לרוב את הדם הזה, אנחנו, זה בעצם תאי דם. זה מיקרוסקופי, נכון. בדיוק, זה מיקרוסקופי. השתן נראה צלול, ואנחנו נראה את זה רק בבדיקה מיקרוסקופית, וגם את החלבון, אנחנו במצבים קיצוניים, השתן יכול להיות קצפי, אבל לרוב השתן נראה צלול למראית עין, אדם, כשאנחנו לא בודקים את זה באופן מכוון, עם הנפרולוגים, עם המיקרוסקופ, אנחנו לא נדע שיש, שבשתן יש איזושהי בעיה, אז לא לצפות שנראה משהו. ושוב אנחנו אומרים, אנחנו רוצים לדייק את ההבחנה, ואנחנו יודעים שיש איזושהי מעורבות כלייתית, ואנחנו רוצים להחליט מהי המעורבות הכלייתית, והשאלה היא באמת, מהי ביופסיית הכליה, איך עושים אותה, מה הסיכונים שלה, ומה היא מלמדת אותנו. ביופסיית הכליה זה פרוצדורה סך הכל מאוד שגרתית שמתבצעת בבית החולים. זה פרוצדורה שמוגדרת כזעיר פולשנית שמתבצעת במסגרת אשפוז על ידי רדיולוגים ומתבצעת תוך כדי הדמיה רצופה של הבדיקה. במהלך הבדיקה, ככה קצת מבחינת הפרוצדורה, הבדיקה מתבצעת בשכיבה על הבטן, לאחר הדמיה של האזור, מתבצע הלחוש זריקת הרדמה מקומית, ולאחר וידוא של ההרדמה, מוחדרת מחט יותר רבה, ולמעשה דוגמת רקמה קטנה של הכליה. לאחר הבדיקה נדרשת שכיבה למשך היום בעדיפות עד הבוקר למחרת, במידה ואין סיבוכים, אז ניתן להשתחרר. הביופסיה בשלב הראשוני קודם כל נותנת לנו את המראה של הרקמה. זה נותן לנו הרבה מאוד מידע שמאפשר לנו גם להבין האם יש לנו תמונה שמחשידה לנו למחלת הלופוס, וגם נותנת לנו מידע של היקף ומדד הכרוניסיטי, כלומר כמה זמן כבר הייתה פעילות של דלקת ברקמה. בהמשך הרקמה הזאת עוברת גם בדיקות יותר מתקדמות, צביעות, שמאפשרות לנו לוודא בצורה יותר טובה את ההבחנה. כן, אז אני אגיד ממש שתי מילים על הסיבוכים שלה. שנייה, אני רוצה לראות אם יש לי. כן, טוב. אז אני אגיד שתי מילים על הסיבוכים, ואז אני אזכיר קצת באמת את הקבוצות עם השקופית שלך. אז הסיבוך העיקרי הוא דימום, מן הסתם אנחנו דוקרים איבר פנימי, ולכן אנחנו נערכים בצורה מקסימלית, מפסיקים מדללי דם במידת האפשר. אם אי אפשר בכלל להפסיק מדללי דם, אז אנחנו שוברים את הראש מה לעשות, אבל בעיקרון מפסיקים מדללי דם. בודקים את כל הבדיקות המיטביות מסביב כדי לראות שהסיכון הזה הוא כמה שיותר נמוך, ובאמת נשארים להשגחה, מגבילים תנועה, עוקבים בספירות דם וכולי. האחוזים משתנים, כלומר יש הבדל בין הסבירות לדימום קל שעושה קצת דם בשתן, שזה אחוזים לא מבוטלים, אבל זה סיבוך בעצם לא מאוד משמעותי, קצת דם בשתן שחולף אחרי יום יומיים. וכמובן, עד מקרה הקיצון, זה דימומים יותר משמעותיים. אבל חשוב לזכור שאנחנו עושים ביופסיית כליה, לא כשמתחשק לנו לראות את התמונות שאנחנו חושבים שהן נפלאות, של המבנה המדהים של הכליה. אנחנו עושים ביופסיה כי אנחנו חושבים שאין לנו דרך אחרת לטפל בצורה מיטבית במחלה. וזה בעצם, אני אגיד משהו שאולי יישמע דרמטי, המטרה שלנו היא להציל איבר, כלומר, איבר מאוד משמעותי, ולכן, כמו בכל בדיקה, פרוצדורה, עושים סיכון מול תועלת,
וכאשר הסיכון הוא נמוך, אף אם לא אפס, והתועלת היא מאוד מאוד גבוהה, אז אנחנו בוחרים לעשות ביופסיה כדי לדעת היטב היכן אנחנו עומדים, ויש כמה נקודות לאורך הטיפול שאנחנו עושים בהם ביופסיות. כמובן, בפעם הראשונה שיש חשד למחלה כלייתית, שאנחנו רוצים לדעת מה זה, לאורך הטיפול, כאשר אנחנו אם אין תגובה, או אם אחרי הרבה שנים מביופסיה יש איזשהו התלקחות, ואנחנו רוצים לראות מה מידת האקטיביות הכרוניות, האם יש שינוי בדפוס של המחלה, ויש אפילו עבודות שמדברות על שגרה יותר תכופה של ביופסיות. יש הטוענים שכל מטופל לפני הפסקת טיפול, כי הטיפול הוא בדרך כלל מספר שנים, לפני הפסקת טיפול יש הטוענים לעשות ביופסיה כדי לוודא שבאמת הציון של האקטיביות של המחלה הוא אפס, ובלי זה לא להפסיק טיפול. יש הטוענים שחייבים ביופסיה לפני כניסה להיריון, ולא להיכנס להיריון בלי ביופסיה שמבדד שפעילות המחלה היא אפס, ואני מניחה שאני אגע גם בנושא ההיריון בהמשך. ולכן בעצם זה כלי שבינתיים אין לנו שום כלי טוב יותר, כדי להבחן, להכתיב את הטיפול המדויק והטוב והמיטבי יותר. אז אתם בעצם אומרות שאנחנו, יש לנו הערכה שיש מעורבות של השתן על ידי המיקרוסקופיה ועל ידי החלבון, ואחרי זה כשאנחנו רוצים לראות את סוג המעורבות, אנחנו צריכים להתקדם לבדיקה שהיא פולשנית של הביופסיה. אני רוצה רק מדפדפת רגע אחורה לתמונה הזאת, שאני חושבת שהיא מאוד משמעותית. אני אגיד איך אני מפרשת אותה, ויכול להיות שהנפרולוגיות התייחסו לזה בצורה משמעותית יותר, אבל אלה בעצם הנפרונים, זה בעצם הירידה בתפקוד הכלייתי שלנו עם הגיל, וציינה קודם דוקטור בקרמן, שאנחנו עם הגיל כולנו מפסידים תפקוד כלייתי, אבל עדיין אנחנו מרגישים טוב ומתפקדים טוב, ולמעשה רוב האנשים מגיעים גם לזקנה עם תפקוד כלייתי, שהוא לא כפי שהיה להם בילדות, אבל הוא מספק למרבית הצרכים שלנו. בשעה, וזה בעצם הירידה בתפקוד הכלייתי שמצוירת כאן בכחול. בשעה שלופוס נפריטיס, כשיש לנו מעורבות דלקתית בכליה, יש ירידות חדות מאוד בתפקוד הכלייתי, ולכן בכל אפיזודה כזאת, כל התקף כזה של לופוס נפריטיס, אנחנו בעצם, אם אנחנו לא מזהים אותו מוקדם ולא מטפלים בו בזמן, אנחנו יכולים להגיע למצב של ירידה בתפקוד הכלייתי בשלבים הרבה יותר מוקדמים. אז אני מקווה שאני מפרשת את זה בצורה... פירשת נכון, אז בעצם זה מחזק את האמירה של שתינו, שלי ושל דוקטור הרמן, שהזיהוי המוקדם והטיפול המוקדם חשובים, כדי לדקד הדלקת כמה שיותר מהר, ובעצם המטרות בטיפול הן להוריד את כמות החלבון בשתן מתחת לסף מסוים, ולייצב את תפקודי הכליות, להוריד קו נטוי לייצב. אני רוצה להגיד עוד חצי מילה בהקשר לביופסיה, בעקבות שאלה מהצ'אט, אפשר? וזה לא בהכרח רק בהקשר לביופסיה. צריך להבין שבלופוס ממושך, או לופוס נפריטיס ממושך, ומה זה ממושך זה מאוד אינדיבידואלי, ואנחנו לפעמים מופתעים לכאן ולכאן, לא רק בלופוס, מכל מיני מחלות כליה. התהליך הדלקתי באיזשהו שלב דועך ומתפתחת מעין צלקת. אני הרבה פעמים נותן למטופלים דוגמה, שאם יש להם איזשהו פצע דלקתי על האור, אז בהתחלה עוד אפשר לתת משחה אנטיביוטית או משחה עם סטרואידים, אבל מתישהו כשנוצרת שם צלקת, כל המשחות שלי לא יעזרו. וזה אותו תהליך שעלול לקרות בכליות. לפעמים אנחנו רואים את זה מתוך תפקודי הכליות, לפעמים אנחנו רואים את זה מתוך המראה של הכליות באולטרסאונד, שהן כבר קטנות, מצומקות, יש כל מיני מדדים שאני באמת לא אכנס אליהם לאיך הכליות נראות שמרמז. אף אחת מהבדיקות האלה היא לא 100%, מנסים לפתח היום כל מיני שיטות לא פולשניות, כדי לקבל מושג על מידת הפיברוזיס, קוראים לזה מידת ההצטלקות של הכליה, ולפעמים אנחנו עושים ביופסיה, ושם אנחנו רואים, כמו שדוקטור הרמן אמרה, מדד אקטיביות יחסית נמוך, אבל מדד כרוניות של הרבה פיברוזיס, הרבה צלקות, גבוה, ואנחנו יודעים שכאשר מתפתחות צלקות משמעותיות, הקרטינין עולה, וגם הפרשה של החלבון בשתן עולה. זאת אומרת, לפעמים אנחנו יכולים לראות מישהי שטופלה ללופוס נפריטיס,
וגיבה וכולי, ואחרי כמה, ואולי היו עוד התלקחויות, אני לא יודעת, מהלכים כאלה ואחרים, ואחרי זמן מסוים, יש עלייה בקריאטינין ועלייה בחלבון בשתן, כאשר אנחנו לא יודעים להגיד בצורה חד משמעית, האם זה פשוט שינויים כרוניים שכבר אין מה לעשות איתם מבחינת טיפולים ללופוס, יש מה לעשות איתם כל מיני דרכים אחרות כדי להאט את ההידרדרות, אבל אני מדברת על טיפול אנטי-דלקתי, מדכא מערכת חיסון, שהוא הטיפול המרכזי בלופוס, או שכן, יש שם מחלה פעילה, אז יש לנו כל מיני רמזים במהלך, בהיסטוריה, בבדיקות ההדמיה, ולפעמים רק ביופסיה תלמד אותנו, אבל לפעמים אנחנו אפילו עושים ביופסיה, כדי, גם, כדי להגיד, אמנם אנחנו חושדים שיש פה כרוניות, אבל בוא נוכיח את זה, כדי שנחסוך למטופלת את הטיפולים שכבר לא יעזרו. כלומר, יש איזה כל מיני אספקטים. אחד האנשים בצ'אט שאל מתי כבר אין טעם לעשות ביופסיה, אז אין איזה קאט-אוף מאוד ברור של קריאטינין מעל, כי קריאטינין הוא פונקציה של מסת שריר והוא מאוד אינדיבידואלי, אבל שילוב הנתונים האלה ביחד, מישהו שיש לו קריאטינין שלאט לאט הולך ומתקדם לאורך השנים, ואין הרבה חלבון בשתן, או שהוא לנורא בהדרגה, ואין שתן פעיל, וביופסיה לא כזה לי מזמן, 3 שנים, לא הראתה הרבה אקטיב. יש כל מיני מדדים שאנחנו יכולים להעריך מזכונת ולהגיד, אין טעם לעשות ביופסיה, או להגיד, הסיכון בביופסיה יותר מדי גדול, כי היא כבר כל כך צלקתית. אבל ברוב המקרים של מטופלות לופוס שמגיעות אלינו, עם התלקחות או התייצקות ראשונה כזו או אחרת, בדרך כלל יש מקום לביופסיה, לא כל התלקחות דורשת ביופסיה, אז כמובן כדי שלנו ולצוות של רומטולוגיה יהיה על מה לדבר בישיבות, אז הרבה מקרים הם לא straight forward ואנחנו דנים עליהם ומלבנים אותם מכל הכיוונים ומקבלים החלטה משותפת, כמו שפרופסור לידר אמרה, הדיונים המולטי הרב תחומיים האלה הם סופר חשובים ומקבלים איזושהי החלטה ביחד. תודה. אני רוצה רגע להראות, בעצם כשאנחנו עושים ביופסיית כליה, יש ככה, כולם מדברים על לופוס נפריטיס, אומרים, הנה, עשינו ביופסיית כליה וקיבלנו משהו כזה, אז מה קיבלנו? מה זה, מה אנחנו לומדים מזה? דוקטור הרמן? אז כן, אנחנו למעשה מקבלים את את המנעד הקלאסי של של ההסתמנויות האפשריות של הלופוס. דרגה 1 ו-2, בדרך כלל מכנסים אותם לברך, נקרא לזה 3 קבוצות, דרגה 1 ו-2, שזה הסתמנויות יותר ראשוניות, יותר תחיליות, עם שינויים יותר עדינים ברקמה של הכליה. הנגזרות של הטיפול כפועל יוצא מכך הם, הם, הם בהתאם, ובמקרים האלה יותר מוכתבות מהסתמנויות החוץ כלייתיות. דרגה 3 ודרגה 4, אנחנו רואים דרגת פעילות דלקתית הרבה יותר מוגברת, מוגברת בכליה, וכשמדברים על הלופוס נפריטיס... או נשלפים התותחים. בדיוק. אלה הקלאסים, אלה הקלאסים שאנחנו מאוד פעילים, מאוד פעילים. הם הקלאסים גם שיכולים להכתיב את הטיפול, למעשה בלופוס. קלאס 5 הוא איזשהו החרגה, הוא יכול לבוא בצורה עצמאית או לבוא ביחד עם קלאס 3 וקלאס 4, כשיש לו התייצגות שיכולה להיות קצת שונה. המהות של הקבוצה הזאת היא קצת פחות דלקתית קלאסית, כמו שאנחנו מכירים בקלאס 3 וקלאס 4, ויותר התייצגות באופן קלאסי שהיא נפרוטית, כלומר הפרשה משמעותית, הפרשה משמעותית של חלבון. ואז אנחנו גם יכולים לקבל התייצגות הופעה קלינית, ביטויים קליניים שהם קצת שונים, וכמו שציינה מקודם דוקטור בקרמן, הקלאס השישי הוא למעשה כבר המרכיב הצלקתי יותר, שבשלב הזה כאמור אנחנו צריכים
למעשה האפשרויות הטיפוליות שלנו הן פחות אגרסיביות ויותר מותאמות כבר לשלב של צלקת ולא מרכיב פעיל שהוא בר דיכוי. זאת אומרת שחשוב גם לדעת מתי לא לטפל ולא להמיס טיפול מיותר, וכמו שציינתם קודם, זאת אומרת, לפעמים אנחנו עושים ביופסיה גם בשביל להחליט שאנחנו מפסיקים טיפול כי זה כבר לא יעיל ואין טעם, או בגלל שבאמת זה לא תמיד משתקף בבדיקות האחרות. כשאנחנו מדברים על טיפול בלופוס נפריטיס, אז יש כל מיני דברים מפחידים כאלה, או אני חושבת שאת זה המפחיד שצירפתי פה. אז עשינו ביופסיה, ועכשיו איך מחליטים, מה בעצם האופציות הטיפוליות שלנו, ואני אשמח גם אם תתייחסו לאופציות טיפוליות חדשות שאפשר להציע היום למטופלים עם לופוס נפריטיס, אז תוכלו ככה לעשות לנו קצת סדר, מה אנחנו עושים במטופלים האלה. בעצם שיש לנו קלאס 3 או 4 פלוס מינוס 5, אז כאן נדרשות אסטרטגיות טיפוליות, שבעצם אימונוסופרסיה, דיכוי חיסוני, כי זה בעצם פעילות יתר של מערכת החיסון, אנחנו צריכים לדכא אותה. ובעצם התרופות, הרפואה עוברת איזושהי התפתחות, התחלנו מסט מסוים של תרופות, ולאט לאט התפתחו תרופות אחרות, גם מתחומים אחרים, ואז מנסים אותם גם בלופוס, מנסים שילובים כאלה ואחרים, וגם כל התורה של איך בונים מחקר הלך והתפתח, ואנחנו היום אוהבים לעשות מה שאנחנו קוראים evidence-based medicine, רפואה מבוססת הוכחות, וכשבודקים, נותנים איזושהי תרופה ורואים שהיא עובדת, זה עדיין לא אומר שזו התרופה, צריך להשוות את זה לפלצבו, או להשוות את זה לטיפול סטנדרטי, ולכן אנחנו אוספים עוד ועוד מחקרים, ועוד ועוד שמות של מחקרים, שאנחנו יכולים לשאול את המתמחים שלנו עליהם בבחינות, וזה ככה הולך במצטבר, ואנחנו צריכים להכיר את התוצאות של המחקרים האלה לעומקן, ומנגד גם לקחת אותם בערבון מוגבל, כי כל מחקר משקף את האוכלוסייה שבו הוא נוסע, ולכן אנחנו מכירים את התרופות שעובדות, אבל בסופו של דבר, אולי לא להתייצגות הראשונית, שהיא קצת יותר סטנדרטית, אבל בטח בהמשך, תופרים איזושהי חליפה אישית, מה שהיום אוהבים לקרוא, רפואה מותאמת אישית, או personalized medicine, שמוכתבת בין היתר גם מסוג המחלה, אבל גם מהמטופלת, מביטויים נוספים, מתופעות הלוואי של התרופות, מגיל המטופלת, תוכניות הפוריות שלה וכו', ככה שנכנס פה מערך שלם של שיקולים, ובסופו של דבר מותווה איזשהו טיפול. בדרך כלל בהתייצגות ראשונית של לופוס, הטיפול הראשוני הוא שילוב של סטרואידים ושל תרופה נוספת. הסטרואידים יכולים להינתן בהתחלה דרך הווריד אם ההתייצגות היא מאוד סוערת, אבל לפעמים היא רק בכדורים דרך הפה. ותרופה נוספת שהיום שמקובל לתת זה או תרופה שנקראת ציקלופוספמיד, או תרופה שנקראת MMF, שמוכרת בשם סלספ, אחד דרך הווריד, אחד דרך הפה, ושניהם בסך הכל אלטרנטיבות ראויות, כל אחד עם פרופיל תופעות הלוואי שלו, עם המינונים שלו, שגם זה הלך והשתנה עם השנים, כאשר בעצם אנחנו מנסים למצוא דרכים להפחית את כמה שאפשר את המינונים, ועל ידי כך את תופעות הלוואי, בלי להתפשר על היעילות הטיפולית, זה משהו שצריך בזהירות, להיבחן במחקרים. תרופות נוספות שהן עדיין בסריה הקלאסית יותר של תרופות, זה תרופות כמו אימורן, אז אזתיופרין, ותרופות שהן FDA approved בזה, אבל תרופות כמו ה-CNI, שזה הטקרולימוס, הפרוגרף, או הציקלוספורין. ויכולים להיות גם שילובים שלהם. ובעצם הטיפול, יש מה שאנחנו קוראים טיפול אינדוקציה, כלומר טיפול של הפטיש על הראש של המחלה. אחרי שהורדנו לה את הראש, אנחנו צריכים לעשות טיפול החזקה כדי לדאוג שהיא לא תרים את הראש עוד פעם. וזה טיפול שנמשך לפחות שנתיים, ואז תלוי במטופלת ובאיך היא מגיבה, ותוך כדי יש התאמות. אז זה הסריה הקלאסית של התרופות. ועם השנים מפתחים עוד תרופות. התרופה, שתי תרופות נכנסו
לטיפול יותר שגרתי בשנים האחרונות. האחת קיימת בארץ, השנייה עדיין לא. התרופה שקיימת בארץ נקראת בנליסטה, בלימומאב, שזו גם אימונותרפיה, והיא ניתנת, שם רואים אותה מימין בכחול, היא ניתנת בנוסף לטיפול, הראו שני מחקרים גדולים, הראו שכשנותנים אותה בנוסף לטיפול, אז היא משיגה תוצאות יותר טובות. בארץ זה בעיקר מאושר כאשר הטיפול הקיים נכשל, זה עוד יורחב ככל שהמידע יצטבר. ותרופה בשם ווקלוספורין, שהיא בדודה של הציקלוספורין, יותר יעילה, יותר מאושרת, מאושרת FDA, ללופוס נפריטיס, היא עוד לא בארץ. ויש את הסל הבא של תרופות, אצור ארבעה סלים, סל הבא של תרופות, בעצם בעיקר רטוקסימב, תרופה שאנחנו מכירים אותה היטב ממחלות אחרות, היא גם תרופה אימונותרפית שבעצם פוגעת בתאים של מערכת החיסון שמייצרים נוגדנים, ויש עוד כל מיני אינטראקציות. האיכות מידע שיש על זה, זה קצת יותר נמוך מאחרות, אבל זה גם לאט לאט מצטבר, מחקרים כאלה, מחקרים אחרים, איבדנו את ה... את זה, אבל נמשיך. לא, אני בכוונה רציתי, אמרתי שאנחנו, בגלל שהטיפול מותאם אישית, אז אנחנו לא הולכים... כן, בסדר, בסדר גמור, אני ממשיכה. זה היה המסר. כן, והסל הרביעי זה באמת תרופות עוד יותר חדשניות, שהן ברמה של מחקרים. בנוסף לכל זה, חשוב להבין שיש גם לבל שלם שאנחנו כאילו... לא מדברים עליו, אבל הוא מאוד מאוד חשוב, שזה פלקמניל, וזה איזון לחץ דם, וזה אורח חיים בריא, כל מיני דברים שהם מאוד מאוד חשובים. באיזון לחץ דם אנחנו נותנים תרופות מקבוצה מסוימת, שהוכחה במחלות אחרות ובהשלכה גם בלופוס, כטובה יותר למחלות כליה. זאת אומרת שהמטופלת יוצאת מאיתנו עם איזה פקטה, שגם היא פקטה של כמה תרופות, ואני מכירה את זה, כי גם נפרולוגיה וגם רומטולוגיה זה תחומים כאלה, וגם למשל קרדיולוגיה, יש תחומים שאתה לא נותן תרופה אחת, או יש דלקת, נותנים אנטיביוטיקה אחת, שמותאמת לחיידק, עובדת, לא עובדת, משכים על, אצלנו זה תמיד בא בעסקאות חבילה כאלה, וזה קשה, זה קשה למטופל להיכנס לרופא עם X תרופות, ולצאת עם X פלוס 5, עם 5 תרופות יותר. זה קשה פסיכולוגית, אתה פתאום מרגיש שבן אדם חולה, והיית בריא, מה זה כל... זה לפעמים נותן לאנשים את הרגשה הכי גרועה יותר מאשר כל הסימפטומים. אז חשוב להבין, וחשוב גם לדעת לשאול בחדר את הרופאה שיושבת מולכם, למה צריך כל דבר ולקבל את ההסבר, כי כשמבינים אז יותר קל לקחת את כל התרופות האלה. שכל אחד הוכחה, כן, מוסיפה משהו על פני האחרת, הלוואי שהיה לי כדור אחד שהיה מכיל את הכל ביחד, אבל כל עוד אין לי, אז אנחנו בולעים את הצפרדעה ובולעים את התרופה, וזה פשוט, אנחנו באמת, רוב הדברים שהזכרתי, הוכחו מעל ומעבר, והם סופר חשובים, וכמו שהראינו לכם, כל תקופה לא מאוזנת מותירה איזשהו חותם על הכליות, אז ככל שאנחנו... שומרים על יותר הענות, ואיך לשמור על הענות, זה השיח איתנו, זה המעגלי תמיכה במשפחה, אני כבר גולשת מרב, תעצרי אותי כשאת רוצה... לא, אני חושבת שזה סופר חשוב. וזה הרצאות כמו, הוובינרים כמו זה, והפעילות של עמותת ענבר, וזה קבוצות תמיכה, כל אחד ומה שמדבר אליו, יש כאלה שלשבת ולקרוא את כל המאמרים, ולהיות מאוד אינפורמד, זה מה שעושה לו סדר ועוזר לו, זה יש כאלה שבוחרים... רופא או רופאה, שהם סומכים עליהם ויצרו איתם קשר של אמון, ועושים מה שהוא אומר, כל אחד ומה שמתאים לאישיות שלו, אבל העיקר שיעבור המסר, שהטיפול הכולל הזה, כל אחד מהמרכיבים שלו, הוא חשוב לאספקט קצת אחר, וההקפדה עליו היא מועילה מאוד, מועילה מאוד. אני מסכימה מאוד. ואני חושבת שאנחנו עוד מעט צריכים לסיים, אני רציתי לגעת, ואולי אני אקצר ואני אומר איזו מילה לנושא של פוריות, היות וכפי שאמרנו, לופוס מערב ופוגע בדרך כלל בשנות הפוריות, אז הנושא של השפעה
של מעורבות של לופוס בכלל על נושא של פריון והיריון, ובוודאי ובוודאי מעורבות כלייתית של לופוס על פריון והיריון. אז הייתי שמחה אם תאמרנה מתי בעצם, אם אישה שיש לה היום לופוס נפריטיס רוצה להיכנס להיריון, מה אנחנו אומרים לה? היא יכולה להיכנס עכשיו להיריון, כדאי שהיא תדחה את ההיריון, האם היא תוכל להיכנס אי פעם להיריון? אני חושבת שחשוב שנתייחס לזה, ולפני שנראה אם יש דברים נוספים בצ'אט שנוכל להתייחס אליהם היום. אורית. אז בהחלט עם ההתקדמות היום בתרופות, וקודם כל ההסתכלות היותר, הרבה יותר כוללנית ורב מקצועית, והתחשבות הרבה יותר משמעותית גם ברצונות המטופלת, היום הולכים יותר ויותר לקדם אפשרות של כניסה להיריון בצורה הכי טובה, והכי בטוחה גם למטופלת, גם לבריאות המטופלת, לבריאות ההיריון ולבריאות העובר. כשהדברים למעשה, סליחה, הכי חשובים מהבחינה הזאת, זה מידת פעילות המחלה והתפקוד הקהילתי בכניסה להיריון. כשההמלצות הן להיות לפחות 3-6 חודשים, 6 חודשים למעשה בלי, עם מחלה לא פעילה, מחלה ברמיסיה, מחלה שקטה, התאמה של התרופות וללא התלקחות לפחות 3 חודשים עם תרופות שמאפשרות כניסה להיריון, תרופות שלא, שאינן טרטוגניות, כשאינן יוצרות מומים בעובר, וההמלצה כמובן זה לתפקוד כלייתי ברמה כזאת שלא יסכן שוב כאמור לא את תפקוד לא את תפקוד האיבר, לא יסכן את המטופלת ולא יסכן את העובר ואת ההיריון. כשככה המספר הקלאסי שאנחנו אומרים זה תפקודי כליות קריאטינין, העדפה היא עד 1.5, אבל כמובן שזה זה הערך קאט-אוף, אבל יש כאן תכלול הרבה הרבה יותר מקיף מעבר רק למספר הפשוט הזה. זאת אומרת שאם יש למישהי קריאטינין 3, את אומרי לה לא להראות בשום שלב? אחרי שהיא תושתל. אחרי שהיא תושתל, בסדר, כי יש פה אחת השאלות בצ'אט, היא בעצם אם לא להיכנס בשום אופן להיריון, אז זה צריך לקחת בחשבון ש... אז אני אגיד, קודם כל, מבחינת תכנון הריון, אני אומרת בכלל למטופלות עם מחלת כליות ולא רק לופוס, שעד עכשיו זה היה, היא בן זוגה ואלוהים, ועכשיו יש לה עוד מישהו שצריך להתקן אותו, וזה אני, לא נעים, אין מה לעשות, כי באמת צריך לתכנן את זה, כדי להיכנס, ככל שהמטופלת נכנסת במצב יותר טוב להיריון, הסיכונים יורדים. כל פעם שיש מעורבות קהילתית, יש סיכון. אבל יש סיכון ויש סיכון. והסיכונים גם אימאיים וגם גם לעובר וגם להם, וכמה שהם יותר נמוכים יותר טוב. יש אי ספיקת כליות שבה הסיכון הוא מאוד גבוה, וההמלצה שלנו תהיה לא להיכנס להיריון. אנחנו לפעמים מלווים הריונות כאלה ש... אני בוודאי תופתעו לשמוע שלא תמיד מטופלים מקשיבים למה שהרופאים שלהם אומרים. זאת אומרת, יש חיה כזאת, אז לפעמים אנשים, כן, מבצעים את הבחירות שלהם, על פי סט כללים שאינו כולל רק את הבריאות, וכן, אנחנו מלווים אותם בהריונות האלה, לפעמים ההריונות האלה מסתיימים עם רעלת הריון, לפעמים עם פגות משמעותית, לפעמים האישה נכנסת לדיאליזה מוקדם ממה שהייתה, יכולה לולי הריון, כלומר, וזה שוב, כמו שדוקטור הרמן אמרה, גם הלחץ דם משחק תפקיד, וכמות החלבון, והתרופות והקרטנין, יש פה כמה דברים, אבל ללא ספק יש איזשהו קונסטלציה מסוימת, שבה המלצה שלנו היא לא להיכנס להיריון, ואז הרבה פעמים נשים מבצעות שימור פוריות, כזה או אחר, או לחילופין, תלוי בגיל, מגיעות לכדי השתלת כליה, והשתלת כליה מוצלחת, שהתפקוד הקהילתי תקין, אפשר חזרה להיכנס להיריון, וסיכון הרבה יותר נמוך. טוב. אני רוצה בכל זאת לסיים באווירה אופטימית, אז אני חושבת שיש לנו
היום גם מודעות גבוהה ללופוס וגם מרכזים שמבינים את המחלה ויש מודעות של מטופלים ויש לנו היום באמת סל של תרופות שונות שאנחנו יכולים להתאים כמעט לכל מטופל טיפול על מנת להגיע למצב שאנחנו משמרים לו את הטיפול את התפקוד הכלייתי ככל שניתן, זאת אומרת, ובאמת צריך היענות טובה למעקב ולטיפול וכן הלאה, ובאמת עם אופציות טובות יותר היום. אז אני רוצה יש עוד שאלות בצ'אט, אולי נענה, אני אבקש שנענה בכתב לחלק מהשאלות האלה ברשותך, שרון, בסדר? אם אנחנו נענה לצ'אט בשאלות בכתב, ואני מודה לכל מי שפינה את השעה האחרונה בערב והצטרף אלינו ושמע קצת על לופוס נפריטיס ועלת המודעות למעורבות הכלייתית, ואם יש לכם חברים שיש להם לופוס, אז כדאי להעלות את הנושא הזה, את הפגיעה השקטה הזו של הלופוס, שהיא מצד אחד שקטה, מצד שני כל כך מסוכנת, ומצד שלישי ברת טיפול, ופגיעה שאנחנו יכולים למנוע את חלקה או לעצור אותה, ובאמת שתהיה לנו איכות חיים טובה יותר ואורך חיים טוב יותר, באמת במטרה היא לחיות מתוך בריאות. אז אני אנחנו רוצה מלווים את המטופלים האלה לאורך כל הדרך, הם לא לבד. לגמרי. אני רוצה מאוד להודות גם לעמותת ענבר שיזמה את המפגש הזה, ולחברת GSK, ולדוקטור הרמן ולדוקטור בקרמן שהצטרפו אלינו ביום העמוס הזה, וערב טוב לכולם, וכל אחד יחליט את מי הוא מעודד, מדינה של 4 מיליון או את ארגנטינאים, אז שיהיה בהצלחה. טוב, ערב טוב לכולם. טוב, אני עונה על עוד כמה שאלות, אז מי ששאל ומעוניין לקבל תשובה, אז אני אשאר פה עוד כמה דקות ואכתוב תשובות, אז כן, אם את רוצה לענות, אז יש שאלות מהבית. רוצים שאני אענה בעל פה, או שחשבתי שאני אכתוב אותם בצ'אט? כי זה שאלות שלא מופיעות לך כאן, זה דווקא למה שאת אמרת, לגבי אורח חיים בריא, לגבי תזונה, או דברים שיכולים למנוע את ההידרדרות של המחלה, אם יש לך רעיונות מה, איך לעשות כדי לא להגיע למצבים בשלב הבא, אם יש מה לעשות. אני לא מכירה תזונה שמונעת התלקחויות של לופוס, אבל קודם כל הכליות הן חלק מכלל הגוף, וככל שהגוף הוא יותר בריא, יש לה כליות כלי דם, כמו שיש כלי דם בלב וכלי דם במוח, אז פעילות גופנית סדירה, לא לעשן, לא צריך להוסיף עוד גורמי סיכון, לאכול תזונה מאוזנת, כאשר יש אי ספיקת כליות, אז יש המלצות תזונתיות ספציפיות שקשורות לצריכת מלח וצריכת חלבון, זה לא המלצות בדרך כלל גורפות, שאפשר להגיד לכולם, בגדול אולי כן, אבל כדאי לקבל ייעוץ פרטני, יש המלצות תזונתיות שנגזרות מהטיפול, מי שמקבל סטרואידים, אז בדרך כלל אנחנו ממליצים על הגבלה של מלח, כדי להפחית את הנושא של צבירת הנוזלים והבצקות, להיזהר עם סוכר, כי זה מעלה סוכרים, להיזהר, שוב, מלח, כי זה מעלה לחץ דם. אז יש פה כל מיני המלצות ששוב, אני לא מכירה איזה תזונת קסם, הלוואי שהייתה שמונעת לופוס, זה נשמע לי הגיוני שיש אינטראקציה בין מערכת החיסון לתזונה, חוקרים את זה, אנחנו עוד לא בשלב של ידע בעל משמעות פרקטית, אבל לנקודות שונות, כמו שאמרתי, בהקשר של תפקוד הכליות, תרופות וכולי, כדאי להיות גם בייעוץ דיאטני. האם ניתן היום לזהות תחילת פגיעה כלייתית בדרכים יותר טובות מבעבר, כדי לתפוס את זה בהתחלה, לפני שזה כן ולא. הכן הוא שמפתחים כל מיני סוגים של מרקרים, של סמנים, בדם, בשתן, בהדמיות, הלא הוא שאף אחד מהם עוד לא ברוטינה הטיפולית. אנחנו עדיין משתמשים בקריאטנין, באיסופי השתן, בחלבון, במשקע שתן, והם תמיד יהיו חשובים. אבל לאט לאט ייכנסו, עוד לא, אבל לאט לאט ייכנסו תרופות נוספים, סמנים נוספים ודרכים נוספות לאבחן.
אנחנו עוד לא לגמרי שם. עוד שאלה מעניינת, מישהי שיש לה ילדה שהובחנה בגיל צעיר, היא שואלת לגבי גיל ההתבגרות, האם זה משהו שיכול להרים ראש בגיל ההתבגרות? לופוס נפריטיס באופן ספציפי לא שאני מכירה, ביטויים אחרים של לופוס, אז אולי פרופסור לידר בהמשך תוכל להעביר תשובה דרך העמותה, אני לא יודעת אם היא עדיין מחוברת. אורית, את יודעת להגיד על זה משהו יותר אינטליגנטי ממני? מודה שלא. אני חייבת להגיד שאנחנו גם נפרולוגיות מבוגרים, אז אנחנו תמיד, מרב המטופלים שלנו הם ממילא כבר מעבר לגיל ההתבגרות, אז אנחנו קצת ככה מקרות הספרות, אבל אין לנו את הניסיון הנדזון עם המטופלות המאוד צעירות. אוקיי, זו שאלה מעניינת, אבל באמת. מה השפעה, האם ישנה השפעה ארוכת טווח של לופוס נפריטיס, גם לאחר שהטיפול בסלספאט, כן, בדיוק, הוא כבר שנים ברמיסיה. שאלה טובה, ככל שהרמיסיה יותר ממושכת יותר טוב, כמובן להמשיך להיות במעקב כל הזמן, אבל ככל שהרמיסיה יותר ממושכת יותר טוב, קודם כל גם מבחינת הסיכוי שתהיה רמיסיה, כי זה כנראה מראה שהמחלה דוקאה היטב, אבל גם מבחינת חשיפה למצב דלקתי, זה בעצם אומר שכבר הרבה שנים אנחנו הרבה פעמים רואים שמטופלות דווקא כשמפסיקים להם את התרופות תוך זמן מסוים, כלומר, בתקופה שאחרי הפסקת התרופות יש את הסיכון הכי מוגבר להתלקחות, אז אם עברה בהצלחה את התקופה הזאת זה נהדר. עוד משהו, אורית? בהקשר של עם מישהי שהרבה שנים לא על סלספט, אני לא חושבת שיש לי מספרים, זה יותר ככה מתוך יותר הנץ' קליני וניסיון. כן. גם שאלה, האם זה נכון שלאחר גיל המעבר פוחת הסיכון בהתפרצויות חוזרות של לופוס? כן. בנוסף, זה יותר מנחם מאשר המשפט הבא שלי, לא יודעת למה אני אומרת אותו, אבל מטופלות על דיאליזה, המחלה ממש נרגעת, מכל מיני סיבות שאנחנו חושבים עליהן, אבל כן, יש תקופות בחיים שזה יותר נרגע, וכמו שפרופסור לידר אמרה, יש בזה קשר הורמונלי, אז אכן אחרי גיל המעבר פחות. אוקיי, זה גדול, בוא נראה אם יש בצ'ק משהו. נשאלתם פה לגבי בצק, הנה יש מלא שאלות בצ'אט, אם יש לך עוד כוח לענות, סיבות אפשריות לבצקת בפנים. עוד לבצקת בפנים. שוב, בהקשר שלנו, זה איסיפוס להיות מאוד מתקדמת, או הפרשה משמעותית של חלבון בשתן. אבל ברגע שאין את שני הדברים האלו, מישהו עם קריאטינין 1-2 וגרם חלבון בשתן, הגורם לו בצקות בפנים הוא לא נפרולוגי. צריך לחפש סיבות אחרות, הוריות, אלרגיות, אימוניות, זה כבר הרב תחומיות של העניין, אבל זה לא מהכליות. אתם רוצות להסתכל שנייה בצ'אט, לראות מה השאלות של... כן, אז עניתי פה על איזה כמה שאלות, אז אני אראה אם יש עוד איזה ככה משהו. מי שעבר פגיעה קהילתית לפני 20 שנה, יש לו יותר סיכוי שיחזור? יש לו יותר סיכוי שיחזור מאשר מישהו שלא עבר פגיעה קהילתית לפני 20 שנה, וכנראה שפחות סיכון מאשר מישהו שכל שנה יש לו התלקחות. אבל אין פה, אי אפשר לתת מספר. אני מקווה שאותו מישהו ממשיך להיות במעקב, כמובן שככל שעובר יותר זמן והכל שקט אפשר לרווח את המעקב, אבל כמו שאמרנו, אם התחיל יותר לחץ דם, חלבון בשתן, עניית קריאטינין, אף אחד לא ירגיש, ולכן כדאי לעשות את המעקב הזה באופן פעיל. יש פה שאלה אחרי טיפול ביולוגי שלא הראה תוצאות מבוקשות, מה השלב הבא, כליות בתפקוד תקין, אבל רמת החלבונים נותרה גבוהה. אני חוזרת לנושא שיחה שעלה
קודם, שיכול להיות, שוב, זה צריך לקחת בחשבון את, כמובן, את כל התיק, מה היה הטיפול הביולוגי, מה זה רמת חלבונים גבוהה, כמה זה באמת תפקוד קהילתי תקין, אבל בהינתן התמונה כמו שהיא מצטיירת כרגע בשאלה, זה אחת הסיבות שאנחנו שוקלים לעשות ביופסיה נוספת, כדי להבין מה המקור. כלומר, האם יש כאן פעילות דלקתית, פעילה שאנחנו צריכים להמשיך לנסות ולדכא עם תרופות נוספות, האם זה איזושהי רקמה צלקת שאנחנו כבר לא נוכל לעזור בה, לא נוכל לעזור לה. כלומר, זה בהחלט אחד המקומות שבהם אנחנו צריכים לחשוב ולעשות ביופסיה נוספת, לפני שאנחנו ככה מתחילים להמשיך להחליף תרופות. עוד שאלה שראיתי כאן, שתי שאלות שאני רוצה להתייחס אליהן. אחת, מה ההבדל בין נירולופוס ל-NIH פרוטוקולס מבחינת פוריות? אז ככל שהמינונים של ציקלופוספמיד, המינונים המצטברים יותר גבוהים, הסיכון לפוריות יותר גבוה. בעיקרון נירולופוס או מינונים מצטברים יותר נמוכים, אבל עדיין שניהם גורמים לפגיעה מסוימת בפוריות. אבל, ולכן במידת האפשר, לא תמיד אפשר לחכות, במידת האפשר אנחנו ממליצים על שימור פוריות בכל מקרה, למרות שזה לא בהכרח יפגע בפוריות. מה שכן, אם מטופלת עוברת אחרי זמן כלשהו התלקחות נוספת, אנחנו נשתדל לא לתת עוד פעם ציקלופוספמיד, כדי לא להמשיך ולצבור את אותה מנה מצטברת. ושאלה שנייה שאני אקריא אותה, אבל בעצם לא באמת אוכל לענות עליה, כי שוב זה כאן נכנס לרפואה, המון מותמת אישית, מה הפרוצדורה כאשר יש גם APS, שזה אנטיפוספוליפיד סינדרום, זה בעצם נוגדנים שקשורים למנעד אחר של, של ביטויים קליניים, זה יכול לבוא עם לופוס, זה יכול לבוא בלי לופוס, השילוב הוא קיים, מוכר, ואז הטיפול הוא בעצם כולל טיפול נוגד קרישה, ותלוי גם כמה זה אקוטי או כרוני, ומה יהיו הביטויים, יש פה זה בעצם לשלב את את הטיפולים משני הצדדים, וזה תלוי בהמון, הטיפול הפרטני תלוי בהמון המון פקטורים ש... בסדר, נסתכל אולי עוד איזה, הנה עוד פעם אותה שאלה, האם נפריטיס יכול לגרום ללחץ דם גבוה וקבוע למרות קבלת תרופות להורדת לחץ דם? קודם כל, ספיקת כליות או מחלת כליות גורמת ליתר לחץ דם, השאלה מה זה קבלת תרופות, אנחנו מגדירים לחץ דם עמיד אחרי שמקבלים 4 או 5 תרופות, שאחת מהן משתן. צריך לראות שיש היענות לתרופות, הסיבה השכיחה ללחץ דם שלא מגיב לטיפול תרופתי הוא שאין הקפדה מלאה לטיפול התרופתי. הסיבה השנייה היא צריכה גבוהה של מלח, שגם מעלה לחץ דם וגם מפריע לתרופות לעבוד. אבל מעבר לזה צריך לראות האם יש יכולות להיות סיבות אחרות, האם במקרה ש... לא יודעת, אני לא רוצה סתם לזרוק דברים ולהפץ, אבל... צריך לשאול את השאלה, אבל אם מישהו מקבל תרופה אחת והלחץ דם לא יורד, אז זה לא מספיק, צריך להוסיף תרופה שנייה. מעולה. תודה, תודה רבה. תודה רבה לכולם. אני מקווה שזה עזר לכם. המון. ובאמת תודה רבה על הזמן ועל ההשקעה. אז ערב טוב לכולם, ונתראה באחד האירועים הבאים שלנו, שלום דת ענבר. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה.